שלום, אני מיילי אזולאי, אני בת 6, אני גרה בקריית טאטה ואני אוהבת לשחק בסליים ואני אוהבת שאני מרגישה את הסליים, זה עושה לי קליקים ואני אוהבת לשמוע את זה ויש לי משחק בפלאפון שהוא עושה רעשים מאוד נעימים שאפשר לא לעזוב את הפלאפון אפילו לרגע. אני אוהבת גם לישון, כי לישון זה הדבר שכמעט כולם אוהבים, זה אני יודעת. אני אוהבת לחלום חלומות טובים, כי בדרך כלל יש לי חלומות רעים שאני לא אוהבת אותם. ואני גם אוהבת לשמוע את הטריק שאמא מספרת לי של הקסמים האלה, שהיא תמיד עושה ככה, ואז עושה ככה, ויש. אני אוהבת את הטריקים האלה. אני אוהבת להיות דוגמנית ואני אוהבת להיות מפורסמת בטיקטוק, כי כבר יש לי מלא לייקים בטיקטוק, וגם זה כיף לי.